עוגת גבינה טבעונית, בטעם של עוגת גבינה. מעולה, פשוט מעולה. וכל קיבוץ הייתה את החברת קיבוץ שהייתה מומחית בלהכין את העוגת גבינה הזאת. שכל פעם אני רוצה לבחון משהו, אם הוא באמת מזכיר את הדבר המקורי, אני נותנת לחברים שהם אוכלים את הדבר המקורי. ממש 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 טעים וכל כך מזכיר את העוגת גבינה המקורית. חברים שלי, צילמתי אותם פה בעבר בכמה סרטונים, ששמעו שאני מצלמת סרטון על עוגת גבינה, ישר חיברו את זה לשבועות, טוב מי לא, ואמרו לי, בנו אנחנו רוצים לעשות לך מחרוזת של שירי שבועות. ועכשיו נעבור מחרוזת שירי שבועות שהכינו חבריי המיוחדים. אני רוצה לשים את הכרובית. כל הזמן נופלת. פריגני אני הבאתי, יש על מלא התפאר. עוגת גבינה אני אכלתי, על ראשי הנחתי זר. לולו, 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 לולו. נשאר למשפחה. לילי, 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 האוכלים בקמצא, לא מקבדים חברה בדידות, תקצרו ערך נתנה, אין פה כבר ערך זבב, צריכי זיתים. ארץ אבות חלב הוא החלף קדים. עלינו על כתפינו ראשינו מסופררים. מקצות הארץ בנו הבאנו גפרורים. מיהודה, מיהודה והשומרון, שם הכי זול, שם אני קונה הכל. בנו דרך מישהו שקצת יקר, זה מה יש. אבל דוד, גיל, לא שי, למה אתה אומר שי? לא משנה, תשאיר גיל, בוא נעשה עוד פעם. שש, בואו נעשה עכשיו את הבית. אחת, שתיים, שלוש. תכינו בבית, תכינו בבית שלכם.